ערב טוב לכולם. אני לא מתכוון לעשות איזשהו שידור ארוך, כי עכשיו מאוחר גם אצלכם גם אצלנו, אנחנו כולנו פשוט מתים מעייפות. לפני פחות משעה חזרנו מהגם, קצת אכלנו, ועכשיו חבר'ה עושים ישיבה למטה לגבי תוכניות למחר. מחר זה יום האחרון של תחרות, בעצם לילה עכשיו זה בעצם דבר מאוד חשוב, ככה כמו שהם יעבדו עכשיו, זה בעצם התוצאות שאנחנו נקבל מחר. היום היה יום יפה, יחסית, היו תפיסות אצלנו, ועכשיו זה עדיין מדווחים, לפחות לפני שעה דיווחו על התפיסה בזון C. שהוא דג יפה, לא שזה ממש עוזר ומקפיץ בהרבה, אבל עוד פעם, לפחות להחזיק את המקום, כי בתוצאות האחרונות של השקילות שפרסמו בפיפס, אנחנו ירדנו למקום תשיעי ממקום שישי, אז לפחות לחזור חזרה לאותו מקום שישי, זה מה שצריך לעשות, וחבר'ה יעבדו בלילה בלי ללכת לישון. מחר בשתיים, אנחנו נגיע ב3 מכוניות. אנחנו עוד לא יודעים איך הם מתכוונים לעשות את זה, אם כמו שזה היה בהתחלה, עוד פעם הבלגן הזה שכל המכוניות יהיו באזור של סקטור B, ומשם יעני ימשיכו לסקטורים אחרים, או שהם יאפשרו לפחות להיכנס מהסקטורים, מהכניסות של הסקטורים עצמם, כי בכל סקטור יש כניסה שמשלו. וזה כנראה שהם פשוט, כמו שאמרתי, הם רוצים למנוע בעיה. יש שם אזורים איפה שהכביש הוא מאוד צר, ושתי מכוניות פשוט לא יכולות לעבור ליד אחד השני. אין אופציה. וזה הקטע כזה הוא יכול להיות די ארוך, ואתה כשאתה מתחיל לנסוע אתה לא יודע שאחרי הסיבוב יש לך רכב שנוסע בכיוון נגדי, ואז מה לעשות במקרה כזה, מישהו צריך לנסוע אחורה, זה ממש בעייתי. הם רוצים למנוע את זה, לעשות חד סטרי, אבל עוד פעם זה יוצר בלגן אחר, כי יש לך המון מכוניות שמחכות להיכנס בזון B, ויעני להמשיך לשני כיוונים, לכיוון זון A, לכיוון זון C. בקיצור, נראה מחר. מחר אני לא חושב שיהיו כבר קפטן מיטינג. לפחות אני בצ'אט של האליפות לא ראיתי את זה, לא כתבו. טוב, אני אשאל מחר, אשאל את רוב, כי הוא יודע הכל. אז אנחנו בסיום התחרות נעמיס את 3 המכוניות. אין הרבה ציוד, כי זה לא כמו בכנרת. מה יש לי חבר'ה? יש אוהל, יש מיטה אחת, שתי כיסאות. בסופו של דבר זה הכל, ודברים פרטים. כי רוב הפיתיונות כבר במים, ואותם שקים ודליים הם כבר לא נמצאים שם, אז פשוט יהיה יותר קל להעמיס את המכוניות. ניסע לבית שלנו, פה אנחנו נצטרך פשוט הרכב אחד שהוא לא שלנו, שהוא שייך קוראים לה ליביה, מהחנות שנמצא לידינו, שהם בעצם נתנו לנו את האוטו כי אנחנו צריכים להחזיר להם ציוד שאנחנו שכרנו מהם. אז אנחנו נחזיר, נעמיס את האוטו, נעלה לשם כל הדברים, וכנראה שפשוט נחנה אותו ליד החנות, וזה ממש כמה דקות הליכה, זה לא בעיה. זהו, אחר כך אנחנו אולי ננוח קצת, ובשש בערב יש את הטקס באולם איפה שהייתה פתיחה, יש טקס סגירה. כמה שאני הבנתי מאלה שהיו פה ב-2017, בעולם הזה פשוט ישימו שולחנות בשורות כאלה, שולחנות, שורות ארוכות,
ובכל שולחן לפי המקומות שרשמו על הנבחרת היו כאילו לוחיות, כתוב ישראל, בלג'יום וכו וכו וכו. לנו יש מקום אחד ספר, אני כבר חושב אולי למכור אותו למישהו, כי בטוח לי יש לי נבחרות שיש להם יותר אנשים ממה שיש מקומות בעולם. אז לא יודע איך לעשות את זה. טוב, נחשוב מחר. כי מיכה הרי לא נמצא, וזה אומר שיש לנו מקום שלא פנוי. זהו, בעצם, זה בעצם, כאילו, וכמובן אחרי הטקס הזה, כולם הלכו לקפל את הציוד האישי שלהם, מזוודות, דברים, כאילו, בגדים. ביום ראשון, הרשמית, הבית הוא עד 11 בבוקר, כי שכרנו אותו עד יום ראשון, וזה אומר שצ'ק אאוט ב-11. דיברתי עם בעל הבית, והוא מאפשר לנו להישאר בבית עד שעה 3 בצהריים. יותר מאוחר הוא לא יכול, כי אמורים להגיע מנקים, להתחיל לנקות את הבית. כי יש כבר אנשים ששכרו אותו ביום שני. ואנחנו צריכים להיות בשדה תעופה בשעה 3 לפנות בוקר, זאת אומרת שיש לנו 12 שעות שאין לנו מה לעשות איתם, או לגומר שאוקיי, בוא ניסע לבודפשט, נמצא שם מקום לאכול, שמסעדה, ואחר כך ניסע כבר לשדה תעופה. זהו, זה בעצם התוכניות. מחר, אם יהיה לי אפשרות, אני אעשה שידור. לא בטוח, אני רוצה להיות בזון C, כי הייתי שם רק לפני תחילת התחרות אפילו, שרק הוריד את הדברים, וכל השאר הימים אני הייתי או ב-B או ב-A, אז רוצה להיות גם ב-C, אם יש שם תקשורת ויש שם אינטרנט, אני אנסה לעשות שם שידור, מתי בדיוק לא יודע, כרגיל תעקבו אחרי פרופיל שלי והודעות שאולי מקפיץ הפייסבוק. אז תודה לכולכם, לילה טוב, שבת שלום, נתראה מחר ותחזיקו מה שנקרא אצבעות, זה שכאילו חבר'ה שלנו יעבדו בלילה כמו שצריך. תודה ולהתראות.